בוקר טוב חברים וחברות, כאן בועז פלר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-18 בנובמבר 2015. יום רביעי הירח עדיין בדלי, ובבוקר הוא יוצר זוויות קצת מתוחות לציר הדרקונים, ויש גם זווית לא נוחה בין מרס לבין האופק, אם אתם נמצאים ביבשת האירופאית או בסביבות ישראל. זה יקרה בשעות הבוקר, אם אתם נמצאים בארצות הברית זה יקרה כשאתם עדיין תישנו, אבל מה שזה אומר בעצם זה שאנחנו צריכים להיזהר הבוקר לא להיות לוחמניים, לא להיות אגרסיביים מדי, להימנע מאימותים. והזווית המרובעת בין נפטון לבין שבתאי מגיעה לשיאה היום. זאת זווית שיכולה לגרום לנו קצת לפקפק בעצמנו, להרגיש שאין לנו כל כך שליטה על החיים שלנו, שאנחנו לא בטוחים ביכולות שלנו, שאנחנו מאבדים קצת מהביטחון העצמי שלנו. והעניין הוא פה, השיעור כאן הוא לא לוותר. השיעור כאן הוא באמת להמשיך לעבוד באמונה ולהוריד את החלומות שלנו מהמישורים הגבוהים אל קרקעת המציאות. אפילו להזכיר לעצמכם, אפילו להגיד את זה בכל רם, מה אתם רוצים להשיג, מה אתם שואפים להצליח לעשות. להגיד את זה בכל רם וממש להוריד את זה למציאות, לתקוע יתד היום במציאות, לא לוותר של הדברים שאתם חולמים להגיע אליהם, של המטרות והיעדים שלכם. והעניין פה הוא גם להישאר עם מוח גמיש ופתוח וריאלי, ולהבין שהדברים לא יכולים להתקיים כפי שאנחנו מדמיינים אותם, הם לא יכולים להתקיים בצורה אוטופית ומושלמת. הם צריכים להיות גמישים, הם צריכים להיות ריאליים, הם צריכים להיות אדפטיביים, ואנחנו גם לא צריכים לבנות את רומא ביום אחד. לא לדחוף את עצמכם חזק מדי קדימה ולהגיע למצב של התשה, אלא פשוט לתקוע היום איזושהי יתד במציאות של החלומות שלכם, לא להקים את כל האוהל, אבל לא לוותר על היתד הזאת, שיהיה לכם המון בהצלחה לכולנו, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.